טוב, לילה טוב מאוד. אנחנו איתכם בתוכנית מיוחדת ומרגשת. אילנה אביטל, הזמרת והיוצרת, תהיה כאן יחד עם הזמר זיו בן צמחון. נשמע על החיבור ומה משותף ביניהם עם מופע חדש. ועוד הרבה דברים טובים כאן. גם השף יהב קריטי יסביר לנו איך מכינים ארוחת ערב מהירה וחסכונית. יהיה טוב מאוד. אבל חברים, מי שלא סגור על זה שאנחנו חיים על הנס, הנה ההוכחה. ולא הנס ששותים, כן? ביום שישי אסטרואיד חלף במרחק 383 קילומטר מכדור הארץ. מה? לא הרגשתם את הוויש בזמן הקידוש? לא? הוא חלף סמוך מאוד, זה מהירות כזאת של 48 אלף קמ"ש. זה... לא מגיעים לזה עם אוטו, כן? לא הייתם מספיקים להגיד אפילו, סטופ כדור הארץ, נגעתי בשחור. האמת שזה מזל גדול שלא הייתה התנגשות, אמיתי מזל גדול, השגחה פרטית כמו שאומרים אצלנו. תארו לכם, הייתם צריכים לעצור בצד, שם בשביל החלב, להחליף פרטים, העגלה הגדולה הייתה באה לגרור אתכם, הדובה הקטנה הייתה מתעצבנת כי חסמנו אותה מאחורה, היה צריך להפעיל ביטוח גלקסיוני, שמי חייזרים, עין ירוקה, עד שהוא היה מגיע, היה סיוט, כל אתם יודעים כמה אולי היום פחחות להימליה? או לאפריקה? מי יודע? מזל שלא קרה כלום, עד שהיינו מביאים חלפים מאיזה מקום, כן, איזה משחטה בשטחים, בטח אי אפשר לדעת, ברוך השם שלא קרה לנו כלום, ואנחנו פה עומדים איתנים. אבל לא רק סכנות גדולות באות עלינו, אלא גם סכנות קטנות, אפילו קטנות מאוד, תראו את זה. גודל של מילימטר אחד. נמלת האש הקטנה והאוקצנית הופיעה במחוזותינו. שימו לב, מדובר באחד מלא פחות 100 המינים הפולשים המסוכנים שיש. שהוא מגיע, שימו לב דרך, איך הוא הגיע במקרה הזה, דרך שתילים ממשתלות. מישהו קנה שתיל, בפנים היו הנמלים, והם הגיעו הביתה לדור שם. אם בגלל הקורונה אנחנו פחדנו לפגוש בני אדם, אז הגיע הזמן להתחיל לפחד מצמחים, כן? כיף, פשוט תענוג. אז כל מי שהתחדש לאחרונה באיזה בוגונביליה ריחנית, או פילנדנדרום אפריקני, תעשו טובה, תעשו להם חקירה אפידמיולוגית מיד, כמו שצריך, ליד מי השקו אותך? באיזה ארגז היית? עם מי חלקת דשן? אמנון ותמר היו איתך? תבדקו את זה. שניהם לבידוד מיד. עד שיגיע החיסון או משחה נגד קביעות, שימו לב לדברים האלה. ולמה כל זה קורה, אתם שואלים אותי? אני לא נביא, לא מומחה כמובן, בקושי מגיש, אבל ברור לי עדיין שחסר לנו דבר מאוד בסיסי. אחדות. כן. גוברים הקולות בליכוד לפירוק ממשלת האחדות. הנה, רבותיי, בבקשה, תסתדרו. העם נקעה נפשו. הבחירות היחידות שאנחנו מוכנים להכיל כרגע זה הדראפט, הלילה. ושדני, עבדיה וים מדר יעשו רוטציה על תפקיד הרכז בגולדן סטייט. אם זה אפשרי, אנחנו פה ונמשיך לעודד, אז שיהיה לכם בהצלחה שם, וגם ב-NBA, וגם בממשלה, בהכל שתהיה הצלחה רבה. אם נמשיך ככה, אנחנו עלולים עוד למצוא את עצמנו חס ושלום, כמו בפרו. שימו לב מה קורה שם. נשיא שלישי לפרו, כן? והכל תוך שבוע. וואו, מה שנקרא פרו אורבו. כן, תגידו, איך הוא נקרא החליפי, החליפי של החליפי, הנשיא הזה? החליפי השלישי? החליפישי? החליפי שליש? איך הוא? ועד כמה זה יימשך? עד שמישהו יגיד, נגעתי בכדור הארץ טופ, שחור? או שתיגמר המוזיקה ומישהו יישאר בלי כיסא? אחי הפרואנים, תחזיקו מעמד אם נשיא נבחר בפעם השלישית. לכו תדעו, אולי יחלקו לכם גלידה? אין לדעת. רבותיי, אנחנו חיים בתקופה היסטורית, תראו את זה. משלחת מבחריין, ממלכתית ראשונה, צפויה לנחות בנתב"ג. ומה שמדהים יותר, שהידיעה הזאת מופיעה רק בעמוד ה-13 של העיתון. למטה, לא יאמן. תגידו, כל כך מהר אנחנו התרגלנו למציאות הבלתי רגילה, זה משלחת מבחריין, מתי הייתה פה כזאת? מה יהיה כשיגיע משיח? איפה יכתבו את זה? בעמוד האחורי? צמוד לרכילות שם בסוף? משיח בן דוד נצפה, מסתופף ברחבת הכותל, מקבץ אנשים למניין? העלוקה מוסרת שאת החמור הלבן הוא הכנה באדום לבן, וקיבל כנס שחור על גבי לבן, למרות ששם עליו פתק, פקח אני פורק סחורה, תכף אשוב, תכף ומיד ממש, היה צריך לומר. חברים, בואו, נשמח עם מה שיש, מה קורה לנו? והאמת שאני מרגיש שמשיח באמת קרוב, אם כל יום אנחנו שומעים על עוד מעשי חסד ואהבת חינם בעם שלנו, אני בטוח שעושים רעש גדול בשמיים שם, והנה משהו מרגש במיוחד. תראו את זה. אוקיי, אמיר בודוויק מירושלים לא ביקש אופניים לבר המצווה, לא ביקש טיול בזום,
וגם לא מחשב, הוא תרם את כל הכסף שקיבל לארגון בית הגלגלים. כל זאת לזכר אחותו קורל, זיכרונה לברכה. ונמצא איתנו על הקו יונתן קרני, מנכ"ל בית הגלגלים. שלום, יונתן. לילה טוב, גיל, אהלן. לילה טוב מאוד, יונתן. ומיד תצטרף אלינו גם יעל נוסי דרור, מתנדבת בבית הגלגלים. הנה תמונה של בית הגלגלים, כמה מגולגלים שם בתמונה הזאת. מה שלומך, יונתן? אני מתרגש להיות כאן. הגשמת חלום גם להיות איתך פה בזום הזה, איזה כיף. ולא פחות מזה, להתרגש ולהביא את זכרה של קורל ואת העשייה שקורית בהמשך לחיבור אליה. אז אני מאוד מתרגש להיות כאן היום. אני מבין ללבך, זה מרגש בהחלט הידיעה הזו. ספר לי על אמיר, פגשת אותו? איך הוא החליט פתאום לתרום את כל כספי בר המצווה לכם? יעלי, שאיתנו תכף, היא מתנדבת שהייתה עם קורל אחותו במשך 10 שנים בקבוצה של, הם נקראו הנהגים, קבוצה שנפגשה במשך 10 שנים בבית הגלגלים בירושלים. ואמיר, כאחי הקטן, למד על בית הגלגלים מהשהות שלה אצלנו בעמותה. למעשה מהפעילות שלה הוא למד, והוא צדיק חסיד נסתר, יש לומר, שהוא התבייש לעלות וקראנו על מעשיו רק בעיתון. והנה נמצאת איתנו עכשיו יעל? יעל. יעל איתנו, אז בוא נראה רגע את יעל ונשמע ממנה על הקשר שלה עם קורל, אבל ממש בקצרה. יעל, שומעת אותנו? כן, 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 שומעת. קורל... עכשיו גם רואים אותך, כן. היי. קורל הייתה נערה מדהימה, חזקה, מלאה אור, התמודדה עם מחלה מאוד מאוד קשה. מילה? מה? אני אומר מילה טובה על אחיה שהחליט בכל זאת ילד בן 13 לתרום את כל כספי בר המצווה? כן, רגע אחד, אני אספר שנייה על קורל, על ההתמודדות שלה, איך היא הצליחה בתוך תקופה מאוד קשה שלה ומחלה מאוד קשה להאיר את כל הסביבה שלה. המשפחה שם הייתה מגויסת לאורך כל הדרך, גם האחים הצעירים, אמיר ומעיין, אמיר... הגדול מביניהם, היו שותפים כל הזמן במה שקורה, הם היו מגיעים... מאיפה בא לו הרעיון לתרום את, ככה, זו החלטה של רגע? הם מתנדבים, הם מתנדבים שם. כיום הם מתנדבים בבית הגלגלים, הם מגיעים, עושים עבודות גינון, עבודות תחזוקה בבית. מדהים שזה ממשיך הלאה, זה ממשיך הלאה. גם כאילו משהו מאחות נשאר, מאחות קורל נשאר איתכם, בזכות אמיר. אז אנחנו חייבים לסיים, אז אני מודה לך שהיית איתנו, יעל, ותודה גם ליונתן היקר, תמשיכו לעשות חיל ועל גלגלים, או איך שלא תרצו להמשיך להעיר ולעשות טוב. תודה. תודה. תודה לך. יונתן, תודה רבה לכם. בית הגלגלים, שימו לב למעשים הטובים שהם עושים. ועכשיו אני שמח להזמין לך את השחקנית וענקית הזמר אילנה אביטל ואת הזמר זיו בן שמחון, נשמע על החיבור ביניהם, הנה הם פה. איזה כיף לי, אילנה אביטל וזיו בן שמחון, איזה כיף שאתם פה. ערב טוב. איך לנו להיות פה, בוא. תענוג. הגענו עד מי? עד. מי? ירושלים, בוא. נכון, באתם בתחתית או במסוקית? באנו ברנו קליו. טוב. אוקיי, ואיך להופעות? בזום, מה, ברור שנוסעים? כאילו, יש הופעות, אני יודע שאתם עכשיו יצאתם מופע חדש. אנחנו מופיעים, התחלנו להופיע עכשיו בכל מיני חצרות, כל מיני מקומות שיש טיפה גג כדי שנוכל לא להתקרר מדי, כי עכשיו מתחיל חורף. אבל כן, אנחנו מתחילים להופיע עכשיו יותר במקומות... מופעים אינטימיים. אינטימיים, כן. חורשים את הארץ, נכון? עוד לא חורשים, עוד לא חורשים. אנחנו בדרך. זורים. אנחנו בדרך. עכשיו בשלב... אוקיי, ואיך החיבור? מאיפה התחיל החיבור הזה? זיו, איך זה? המופע בעצם קוראים לו לשיר איתך, הוא התחיל בהתחלה כמופע כאירוח. המופע הוא כולו הצדעה לזמר העברי, לקחנו את הקלאסיקות הכי יפות שיש בזמר העברי, הלבשנו להם עיבודים חדשים, ונוצר בינינו ככה חיבור ככה די עמוק. אבל זה לא טבעי, כאילו לא... אותך לא ראינו ממש קודם, היית בפיקוד צפון, לקחת פיקוד צפון, אבל עם משה פרץ הופעת בצמד, הוא גם סיפר אותך על הדרך? כן. כן? כן, הוא היה גם ספר באותה תקופה. ופניתי לאילנה... לא, תגיד לו בדיוק איך זה נוצר. לזה, לזה.
זה, לא, והוא פנה אליי עוד הרבה לפני הישרדות, שזה מדהים. מה, מגיל צעיר כזה אתה? לא, לא, לא. פניתי לה לפני שנה. נכון. אוקיי. לפני שנה המופע היה אמור לעלות במרץ, ובעצם הכל קפה בגלל הקורונה. זה היה אמור להיות כאירוח, ולאחר מכן החלטנו להפוך אותו כמופע משותף. היינו כבר סולדאט בזאפו, תחל לתרבות. זה עבד, אז אמרתם בוא נמשיך. בדיוק. התחלנו, ואז הקורונה. אבל את בוגרת הישרדות, קטן עלייך הקורונה. אתה מבין מה מעצבן? כאילו, אני... עשיתי כל כך הרבה! לא, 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 לא. העניין הוא שאני באמת, הייתי בפריים טיים, כאילו, ברמות הכי גבוהות מבחינת רייטינג והכל, ואני לא יכולה להופיע. תגיד לי שזה לא נורא בתור רומן. נכון, זה נורא. אבל תשמעי, למשל, גם החיבור הזה הוא מנציאה מהקופסה כזאת. לגמרי, פתאום לגמרי. לקחתם משהו שעבד וממשיכים איתו הלאה. זה... אני בעד בכלל חשיבה מחוץ לקופסה בכל מה שאני עושה בחיים שלי. אני יודע. וזאת חשיבה מחוץ לקופסה. כאילו, להופיע עם מישהו שהוא לא מוכר. וכן. מבחינתי היא אגדה, השירים שלה נשארו עד היום. אתה יודע, היום בסוג של עידן של המוזיקה, שיש תחלופה גדולה של לעיתים, השירים שלה נשארו עד היום, ו... שמע, זה מוסד, אילנה אביטל. בוא נראה קצת תמונות מן העבר. גם נגע באושר, גם שחקנית, גם זמרת, גם... גם מרילו, גם מלא דברים עושים. תיאטרון, וגם... זה למשל תקליט שיצא בצרפת, לא, אה? זה לא זה שיצא בצרפת? לא, זה השיר הראשון שלי. השיר הראשון. כן. הטלטלאז'. ואפילו קדם אירוויזיון אחד, הגעת למקום השני בצרפת, בכלל לא בישראל. נכון, נכון. כמעט הצגתי את צרפת באירוויזיון. אבל גם בארץ היא זכתה מקום שני. נכון. עם די לי די. נכון. והרקע... הופעתי בכמה בקדם אירוויזיון. האמת היא שהופעתי כדי להופיע לא בגלל שרציתי לזכות או משהו, ממש לא. הבמה, הבמה, זה... תמיד רציתי לזכות, אבל תמיד הייתי ליד, כמו שצדי אומר. נניה, נניה, נניה. בפסטיגל גם היית, וזה אולי מה שמשותף ביניכם, נכון? אתה שרת... הייתי ילד פסטיגל. דרך אגב, כן. ילד פסטיגל וכוכבת פסטיגל. אני עכשיו מופיעה בפסטיגל, אתה יודע. פסטיגל ה-40, אני יודע, לכן אני הרמתי פה הלאה על הדבר. נכון, נכון, עם בואי לחגיגה. נכון. זה שיר שהלחנתי בזמנו, והשיר קיבל תאוצה. ואני חושבת שהשירים שלי שהופעתי איתם בפסטיגל, הם הפכו באמת לנכסי צאן ברזל, נכון. בכל גני הילדים, בכל בתי הספר. יש לנו אחד, תראו אחד, תראו אחד, רגע. אחד מהם. אופה. זה מהפסטיגל, אסור לחשוף יותר מדי, אבל... מדהימה. ואת זה ממש יצא, הבוקר זה טרי. ואפשר להיכנס באינטרנט, כאילו, ברשת ולהיכנס, וזה עם רן דנקר ושירי מימון. איך העבודה? כל הזמן עם צעירים עובדת. שמע, אני רוצה להישאר צעירה, למה שזה להתחבר אליהם? If you cannot beat them, join them. כאילו, ככה לימדו אותי. ברור, ברור. יש לי סקופ בשבילך. סקופ? אוקיי. משהו שאני אמורה... רגע, רגע, לא, אני אמורה לדעת? לא. לא? לא, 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 לא משתף אותה. בסקופים הוא רץ עצמאי. אני משתף אותה בהכל, שלנו הרבה שיחות ליליות. אז תן לנו סקופ. אבל יש לי סקופ בשבילך, אתה חיפאי במקור. נכון. אני גם חיפאי במקור. אופה. כשהיית נער, היית בלהקת מפגשים ברכב. נכון. אני גם צמחתי בלהקת מפגשים ברכב. מה אתה אומר? אפילו בלהקה. אתה היית בלהקה הבוגרת, אני הייתי בלהקה הצעירה, וכולם ככה היו משקיפים עליך ורוצים להיות כוכבים כמו גיל ססובר. הייתי עם אחיך, עם דרור. בלהקה. מה אתה אומר? בוא, אתה מלווה ממש את המשפחה, אתם חייבים לקפוץ אלינו לחמים. נראה לי, אבל שהכנתם קטע, לא? הכנו הפתעה לגיל. מתי, מתי? יש. יש לי גם הפתעה? לי הפעם יש הפתעה. וואו. הנה, בוא נראה את גיל. הנה, גיל מאחורה. די! יו! זה... יום אחד כאן חיפה. די, גדול! זה דרבי חיפאי, כן. יופי, איזה עשה. זזים בחיפה, הם רצים, זזים בחיפה. וואי, חבר'ה, איזה הפתעה. עדיין יש לי פה עוד קטע קטן יש לי פה, כן. שמתם לב שאני שרתי עם המשרוקית, זה היה הסולו שלי, סולו משרוקית. אחר כך בלהקת הנחל כבר למדתי לשיר, אגב, עם רחל הוכמן, אני עד היום לומד, ואני יודע שגם את, ככה, איכשהו התחלת את הקריירה מפיתוח קול. המורה לפיתוח קול שיתחה אותך לשלום מוצח, נכון? לא, לא, זה המורה לפיתוח קול שלי. המורה, אוקיי, אין ניקוד בוויקיפדיה. המורה למוזיקה בבית ספר יסודי כשהייתי. וואו, אז שם הכל התחיל. כן, היום אני בעצמי מלמדת, ויש לי יותר מ-600 תלמידים, ברוך השם, הכל טוב. ברוך השם, את גם קואוצ'רית. כן. ועושה הרבה דברים. אני קורצ'רית ואני מעצבת פנים, אני עושה מלא מלא מלא, ברוך השם. והרבה מעשים טובים גם, הרבה דברים טובים. נכון. ויש לנו גם הפתעה טובה בשבילך. בואו נקשיב ונראה מי איתנו על הקו, לילה טוב מאוד. לילה טוב. מזהה את הכל? היי, אילנה. היי. היי. נעים מאוד. נעים מאוד. מה שלומך? בסדר. טלי? לא.
קשר דק. אחותי, אחותי. אין כמוך, אני פשוט מעריצה אותך. הנה אחותך, ז'ואל, שלא נפגשתם, כל כך הרבה זמן לא התראיתם, כמה זמן? יו, איזה שנה וחצי. יו! גם את הבן שלי לא ראיתי שנה וחצי שחי בניו יורק. כיף שאת איתנו, ז'ואל. כן, אנחנו יודעים, גם עמית בניו יורק, גם איתו דיברנו, אבל אמרנו קשר... איך הם דומות גיל? די, גדול, זו זינת. מדהים. שרה מזור. ז'ואל... איך אותי היפה, מה שלומך? תודה, ז'ואל, תודה שאת איתנו. איזה כיף, וואו. כמה זמן את מתגעגעת ככה לאילנה? אני מתגעגעת אלייך כל כך, אין מה להגיד. אני פשוט שנה עברה בלי לראות אתכם, זה פשוט... אי אפשר. הנה, אנחנו פה גם מגשימים חלומות. עכשיו, תראי, החלום שלנו זה שתספרי לנו משהו טוב על אילנה. זה יכול להיות גם הילדות, זה יכול להיות גם התקופה הזאת. אין לי יותר מדי, בוא, סתם. פשוט, את זוכרת אילנה, כשהיינו צעירות, היית באה כל ערב ומספרת לי את כל הסודות שיש לך, והיית אומרת לי, אל תגידי לאבא ואמא, אל תגידי כלום. אני רק רוצה לספר לך, והיינו יושבות שעות אחרי שעות, מדברות ביחד. היה פשוט מדהים. אבל תתני איזה סוד טוב. אני חייבת להגיד שאת מוכשרת, את פשוט עם לב זהב, עם לב כל כך גדול, ואני כל כך מעריצה אותך, ואין כמוך, אין. אני יכולה רק לומר ש... אני כואבת כל רגע שאת באה, ואפילו פה, שבוע שעבר לימדת אותי איך לשים זמנים ביונות, עשי ככה בשעה כזאת, עשי ככה בשעה כזאת, ואת עשי שום דבר אחר. רק תתרכזי במשהו אחד. ואין, את כל כך מדויקת, ואת כל כך פשוט מוכשרת, אין מה להגיד. ז'ואל, איזה כיף. אני יכולה לומר שאתה פוח לנופל רחוק מהעץ. כן, יפה, ז'ואל, הנה, קיבלת מחמאה בחזרה. ז'ואל, תודה שאת איתנו מקנדה רחוקה. אוהבת אותך, אחותי. תודה. שמרי על עצמך. שותן מסר. תודה, איזה כיף. אוהבת אותך. אז את נותנת גם שיעורי קואוצ'ינג משפחתי. כן, ברור. לאמא שלי, לאחותי, לאחי, לכולם. את עוזרת להרבה אנשים גם ככה בהתנדבות בקואוצ'ינג. כן, לגמרי. למי שנתקע ככה בקורונה בתקופה הזאת. לגמרי, אני עוזרת להם המון. איזה מקרה. אני חושבת שזה מעצים אותי, ועל ידי זה שאני מעצימה אחרים, זה מאוד מאוד נותן לי המון המון כוח. למרות שאת יודע שלפעמים אומרים לי, איך את סופגת כל כך הרבה בעיות של אחרים וכן הלאה, ואיך את זורמת עם זה, אז אני למדתי להגן על עצמי. באמת, וזאת אחת השיטות שאני מלמדת באמת אנשים אחרים לזרום ולפתח מגננות כדי לא להיפצע. כי בתכלס, אתה יודע, אתה סופג את כל האנרגיות של זה שבבעיה וזה במצוקה, אז כן, לדעת לעשות סוג של מחיצה. ככה גם בהישרדות, ככה גם בהישרדות הצלחת להתמודד שם. החיבור שלנו הוא בזכות הלב הגדול שלה. דווקא בתוך התעשייה כל כך קשה למצוא אנשים עם ככה לב, והיא פשוט באמת, לא במקום של חנופה. היא אישה כל כך מדהימה. זה כיף לך שאתה עובד איתה, תשמע, אנחנו פה, זה הרעיון הזה, זה תמיד רעיון הלב הענק, אנחנו חופשים אנשים לבבות גדולים במיוחד, והנה, יש השראה שאתה יכול... איזה כיף. בטוח שהלב שלך גם גדול, אבל עד שיגדל הגודל הזה, אז שאלה במילה. אני שואל אתכם שאלה, ואתם עונים במילה אחת, אוקיי? מי זה עונים? אנחנו, אני מתחיל איתך. אוקיי. מה, אילנה, מה את אוהבת בזיו? מילה. את הלב שלו. את הלב. זיו, מה אתה אוהב באילנה? את הלב, את היצירתיות. מילה אחת. אוקיי, לב. לב, גם. למה את מתגעגעת? לקהל. איפה אתה עוד 10 שנים? וואו, בריא, מאושר. בריא. מה, בעזרת השם, אמן. רגע השיא בקריירה, אילנה? מרילו 5 שנים. מרילו, זה 2 מילים, אבל מרילו, צירפנו את זה ביחד. השיר שאתה הכי אוהב אצל של אילנה? אותך. אותך, חשבתי שאתה עובר אותי, אז רגע, הרגשתי טוב. השיר שאת הכי אוהבת שלך? רק תנשמי. רק תנשמי. מה הכי חשוב בזוגיות? כנות. ואילנה, מה היית ממליצה לראש הממשלה? וואו. וואי, וואי, אתה מסבך אותנו. מילה. וואו, זה מסבך אותי. מילה? לא אוהבת להתעסק בפוליטיקה. זה יכול להיות מילת... תקשיב לעם. הקשבה, יפה, זיו. מה אתה מאחל לעם ישראל? בריאות, שניצא מהקורונה. בריאות. וואו, תודה, חברים, תודה. הכנו משהו קטן, שימו לב לזה לפני השיר. זה, אילנה, חשבנו, מה תי, או מה היית, אם לא היית זמרת, יוצרת, קואוצ'רית וכל השאר. תראי. Oh,
תודה לתומר פיפקו על זה, אה? את מעצבת גם, אה? אני מעצבת. בעניין של זה, כאילו. אני מעצבת בתים, דירות, כן. אני מתעסקת עם זה 20 שנה. אז את כבר שם, את מגשימה פה את הדברים. נכון, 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 לגמרי. וואו, אנחנו נהיה מיד אחרי הפרסומות איתכם עם השיר, לשיר איתך. שיר הנוסם, המופע. שיר הנוסם, תוך המופע ששמו לשיר איתך, כמובן. אז תהיו איתנו, תלכו לשום מקום, אנחנו מחכים לכם כאן, שיהיה בינתיים טוב מאוד. טוב מאוד, טוב שחזרתם אלינו, ועכשיו אילנה אביטל וזיו בן שמחון לשיר איתך מתוך המופע, מופע חדש, לשיר איתך. בבקשה. רציתי להודות מזמן באורך החם נפתו שיריי כלנית הבאת לי מתימן אל הגב כמו פרש עבוד סופף בגב ובידי פורחים שני שושנים האחד אדום שני לבן שר אני איתך פתאום זה כמו חלום זה כמו
יאו! אילנה אביטל וזיו בן שמחון, תודה שיבוא, אינשאללה, ותמשיכו לחרוך את הארץ בהופעות, ושיהיה קהל גדול ורב. הצלחה רבה, תענוג היה, מיד נלמד איך להכין ארוחת ערב כלילה ומהירה לערב חורפי עם השף הכי מצחיק שיש, יהב. לילה טוב, שף יהב קריטי. מה שלומך, מה... לילה טוב מאוד. האיש והאגדה, תראה את הציור עשית, תסתכל. אה, כתוב שם על הילה. לילה טוב מאוד. תותח אתה, אני מקווה שאתה יותר טוב בבישול מציור, אה? תקשיב, נכון, אני יותר טוב בבישול מאשר בציור. מה הבאת לנו? חברים, אנחנו... גיל, תקשיב, בלילה אני נהיה רעב, אני לא יודע מה איתך. מגיע הלילה, הרעב אצלי מתחיל לעלות, ואם יש תוכנית מצוינת כמו שלך, אז חייבים ככה משהו לנשנש על הדרך. ארוחת חבלים קוראים לזה, נכון? ארוחת חבלים, לא? זה השם? כן, מוקפץ חבלים. כל מה שחבל לזרוק, אנחנו נקפיץ. מותחים את המקרר, מותחים כל מה שיש, כל מה שמוקפץ, אפשר להקפיץ כל דבר. נשאר לכם חצי פלפל, רבע גמבה. תקשיבו טוב, לקחתי פלפלים, חתכתי מלא פלפלים בכל מיני צבעים, מוסיף אותם לחגיגה הזאת. עכשיו, אתה יודע, פלפל, איך קונים פלפל? יש בפלפל גם זכר וגם נקבה. תקל, יש פלפל עם ארבע לחיי, ויש פלפל עם שלוש. אוקיי. הארבע יותר מתוק, פחות גרעינים, הרבה יותר טעים, והשלוש סתם כבד, מלא גרעינים, ישתה לכם את כל השמן, לא מעניין. אז מה הזכר ומה הנקבה פה? ברור. אנחנו מעניינים עכשיו. ברור לי פה, כן. תקל, אני מאוד מקווה שאתה אוהב חריף, כי אני אוהב מאוד מאוד חריף. אני אתן לכם טיפים, גם לך וגם לצופים. פלפל חריף, שאתם קונים אותו, כמה שיותר הפלפל עקום, גיל, כן, מופתלה, מפותל, הוא הרבה יותר חריף מהפלפלים הישרים. אז מי שרוצה לעשות צחוק חריף, מוקפץ חריף, שיסקנו את העקומים. את הפוזילי, את הפוזילי. כן, יאב, מה עוד אתה מכניס? יש לנו בערך 10 שניות. מה עוד אתה מכניס בפנים? יואו! לוקחים נודלס, מוסיפים נודלס לתוך המוק. נודלס, תעשו נודלס לבד בבית, כמו שאתם עושים פסטה. מצוין, מה עוד, מה עוד, מה עוד? אנחנו רעבים, מה עוד חבל? תגר, רוטב צ'ילי! יאללה, סים, סים! רוטב טריאקי, חשוב מאוד למדוד שיהיה כף מדויקת, כן? כף מדויקת. ודבר אחרון, דבר אחרון, נגמר לנו הזמן, אחרון מהר. כוסברה! מי שלא אוהב, הלך עליו. שף יאב, אני מתנצל שקיצרנו היום, למרות שכתבת יפה ואחורה, אנחנו יכולים לנשוב אליך בשבוע הבא, נמשיך לעשות דברים. אני מגיע לאולפן, שמור לי. ואנחנו ניתן לך לטוב. בעזרת השם, תבורך, תודה רבה על ארוחת חבלים. חבל לי לסיים את זה, אבל אין ברירה. תבורך יאב, תודה. תודה רבה גם לאילנה אביטל ולזיו בן שמחון שהיו כאן, תודה לכם הצופים בבית, וכמובן לצוות שבלעדיו אני אבק ברוח. מיד אחרינו מדברים עם עדן הראל שמארחת את ענאל שמואלי. מחר יהיה איתנו כאן הרב שניאור אשכנזי עם פרשת השבוע, ועד אז תנו חינוך וחינוך וחיוך, כי שניהם לטובה. ותזכרו שהכל לטובה מאוד אפילו. חיוך או חינוך, איך אנחנו אומרים פה? לילה טוב מאוד.